יאיר קבלן, מי שהיה אז האויב. קבלן בגילוי לב סיפר על אחת הסיבות העיקריות שבגללן חצו הוא וחבריו הדרוזים את הקווים לצד הישראלי. חיילת פה בקו הראשון על ידינו, לבד עם סטן, עם כובע פלדה, עם חגור, עומדת פה, זה ישפיע עליי הרבה ועל אנשים שלי שהיו איתי. ואז אנחנו באמת אמרתי חברי לדרוזים שהיו איתי, זה עם לא ינצח אותו אף אחד. אני בדרך כלל משוחח על נושאים שבהיסטוריה הרחוקה יותר, אבל הפעם יש לי הזכות לשוחח על היסטוריה שמלפני 50 שנה, שעבור הדור הצעיר היום זו בהחלט כבר היסטוריה, אבל הפעם סיפורים שהם גם מתוך חוויות אישיות. כאשר אנחנו כאן בחיפה מציינים כל שנה את יום שחרור חיפה, יום לפני ערב פסח, אבל שחרור חיפה לא היה יכול להתאפשר אילולי הקרבות הגדולים שקדמו לכך, שאולי תושבי העיר הזאת אינם מודעים להם כל כך. ואני שמח שהערב יושבים כאן כמה מן הלוחמים וכמה מן הגיבורים אשר השתתפו בקרבות הללו, לוחמי גדוד 22, הגדוד של בני חיפה והסטודנטים, אשר למעשה הם אלה אשר חוללו את אותם הדברים שהיום נשוחח עליהם. אי אפשר לדבר על שחרור חיפה מבלי שנדע מה קרה לפני. חיפה שוחררה ב-21 לאפריל 1948. שבועיים לפני כן, מטה צבא ההצלה של הערבים החל בפעולה שהייתה צריכה להביא לחיסול היישוב היהודי בחיפה, על ידי כך שעדיף שישקלי, שאחר כך היה נשיא סוריה ואז מפקד צבאות צבא ההצלה בגליל המערבי ובסביבות חיפה, פקד על שני צבאות להתקדם לעבר חיפה, צבא אחד של קאוקג'י, אשר עם אנשיו יצא מג'נין לתקוף את היישובים היהודים ולחסל אותם בדרך לחיפה, והאגוז הראשון בדרכם היה משמר העמק. להגיע ממשמר העמק לחיפה, וחטיבה דרוזית, בפיקודו של שכיב והב, מג'בל דרוז, מסוריה, אותה חטיבה התמקמה בשפרעם והייתה צריכה להגיע דרך המפרץ לחיפה. שני הצבאות של קאוקג'י מכיוון משמריהם ושל הדרוזים מכיוון שפרעם היו צריכים להיפגש בחיפה, כאשר חיפה הייתה מחציתה ערבית והשכונות היהודיות הותקפו ללא הרף. היכן היה הצבא הבריטי? באותם ימים של תחילת אפריל, הבריטים כבר פינו את כל הארץ והמאחז האחרון שלהם היה נמל חיפה. צבא הבריטי התמקם בנמל חיפה וגם החזיק במפרץ את בתי הזיקוק, מאגר הנפט של האימפריה כאן בסביבה. ואנחנו יודעים כיצד האנגלים שיתפו פעולה עם התוקפים הערבים, או במקרה הטוב ביותר העלימו עין. ואנחנו יכולים לתאר לעצמנו מה הייתה תגובתם של הבריטים ברגע שהצבאות הערבים היו מצליחים במשימה שלהם ומגיעים לחיפה, כאשר אשר החלה ההתקפה הגדולה של שני הצבאות הללו לצאת ולבלום אותה. קף את המשלטים של קאוקג'י מעל משמר העמק, כאשר מהם הוא ניסה לגלוש על משמר העמק, אבו שושב, אבו זרק, וקאוקג'י
נחל מפלה גדולה מאוד. 22 הנחילו לו מפלה גדולה, והוא נסוג עם אבדות כבדות מאוד חזרה לג'נין. אז נתן עדיף שישקלי וגם קאוגג'י את ההוראה למפקד החטיבה הדרוזית אשר התמקצוע. חטיבה? תאו דוברים יר, כמה זו העיר, הגליל המערבי, כביש כפר עתה, כפר חסידים, הם כבר השתלטו על הכביש. הם החלו לתקוף את קיבוץ רמת יוחנה, חללים של גדוד 21 וביניהם זורי קריאה. אבל גדוד 21 לא עצר אותם, אלא רק הגן על המשק. כבר ישבו באותם הכפרים. אנחנו רואים את חורבות הכפר רושה, והכביש עצמו עובר בתוך הכפר. הם היו בגודל של חטיבה, אבל בלילה עזבו את הכפרים, כי הם חששו מהתקפות לילה של כוחות ההגנה, ועם שחר שוב תפסו את המקומות הללו ואת הכביש בין כפר עתה לכפר חסידים. רבותיי, אמרנו, יצאנו מקיבוץ רמת יוחנן, עקפנו את הכפרים הללו מדרום, ואם שם אנחנו בפאתי הכפר הקיצוני, וכאן אני רוצה לומר משהו על התעוזה הדרוזית, דבר אשר מעוגן עמוק עמוק בפולקלור הדרוזי ובאמונה שלהם. א', האמונה בגלגול נשמות, שאני מיד אייחד כמה מילים על כך, ובעיקר מי שנופל בקרב, הרי שנשמתו מתגלגלת מיד, ללא שהייה, לנשמתו של דרוזי אחר. גם אפילו לא כתוב שם, כי הם אומרים, הגוף או הגופה זוהי רק העטיפה לנשמה. הנשמה מתגלגלת. ולכן אין אזכרות ואין טקסים, יש רק טקס אחד, והוא ביום הזיכרון לחללי צה"ל, בבתי הקברות הצבאיים של הדרוזים, מתקיים הטקס, אבל הוא בעיקר טקס. במקומות שכבר לא קיימים היום ובדקו, הם היו קיימים אז, כשהסבתא הזאת הייתה חי. והדרוזים מספרים את הדברים האלה ללא חיוך על סבתיהם. היה גם לפני איזה שנתיים תוכנית של מני פאר, שחייל דרוזי אומר, אני גלגולו של חייל דרוזי זה וזה, ואז שאלו אותו, אז מה הוא השאיר במעטפה החומה במגירה השנייה, בשידה שלו, וזה היה מפתיע. ואני יכול גם לספר לכם, יש לנו ידיד, וכאן יושבת אשתי, ידיד, למד בבית ספר הריאלי, והיום הוא רופא באחת מבתי החולים הגדולים בחיפה, בחור רציני מאוד, רופא, והוא סיפר לנו בבית שהנה אחותו, שאני גם מכיר אותה, היא גלגול של אחת הסבתות. ולאותה סבתא קרה משהו בלילה, ואותה סבתא, אנחנו אכן יצאנו בלילה, אותו לילה לכיוון רמת יוחנן, ולפנות בוקר יצאנו להתקפה על הכפר. עברנו שם דרך שדות של בצל, היה... טוב. והגענו, אני הייתי רגם, הייתה לי מרגמה 2 אינץ'
שני אינץ', משהו צעצוע קטן. וכשכל החבר'ה הסתערו לכיוון הכפר, אני הייתי צריך לשבת על הגבעה ולחכות עד שהם יתקדמו לכיוון הכפר. טוב, בינתיים גם הייתה איתי מצלמה, כך שיש תיעוד של של הכפר וכל הדברים שקרו שם בחלקו. הגענו לכפר, באמת לא היו שם, חוץ מהשניים שברחו, לא היו שם, אבל ראינו שהם נמצאים בכפר, שהיו שם קודם אנשים. והתחילה התקפה עלינו. התחילה התקפה, התחילו, היו צריכים להעביר פצועים, לקחו אותנו להעביר פצועים, התחילו לשלוח את המרגמה, תיסע לשם, תיגש לשם עם המרגמה. וכך מצד אחד של הכפר לצד השני. עוד סחבנו פצועים את מוישה גרשוני, ועוד איזה שניים. באחד, כשכבר הגיע המשוריין, נתנו לנו פקודה לעלות על המשוריין ולגשת לעמדה המבודדת, שזה היה קצת מחוץ לכפר, והיו שם פצועים, ולא היה להם תחמושת, והדרוזים היו ממש מסביב לבית הזה, בבית קטן חושה כזאת. ניסינו, הכנסנו את הכל למשוריין, והתקדמנו עם המשוריין, פתאום הוא נתקע על סלע באמצע הדרך בינינו ובין העמדה הזאת. והיה תקוע על סלע וברד של כדורים על המשוריין. אי אפשר להרים את הראש. זה חדיר, כל השריון הזה זה רק כאילו כזה. פתחו פתח למטה בדלת של ברצפה של המשוריין. מפקדה שלנו. זה היה בבית אבן של שתי קומות, היחידי בכפר. ואז, אחרי כמה זמן ניתנה פקודה, חייבים להגיע עם המרגמה לעמדה המבודדת, כי הם ממש נצורים שם ופצועים. ואז יצאנו, נהייתי רגם מספר אחד, היה רגם מספר שניים, מזבילים, הוא היה צריך לבוא אחריי. שמתי עליי את המרגמה ורצתי בערך 50 מטר לכיוון העמדה הזאת, ובדרך ממש אש כל הזמן בעקבותיי. הצלחתי להגיע לעמדה וסחבו אותי פנימה, ומאז התחלנו לראות במרגמה. זה שהיה צריך אחריי לבוא עם הפגזים, הוא לא הופיע, והייתה אש יותר מדי חזקה. התחלנו לראות עם המרגמה, ובאמת זה כמו נס, הם פתאום נעלמו הדרוזים, התחבאו מאחורי הסלעים, זה היה שם מורד כזה שיפוע, הם התחבאו אחרי הסלעים וכל פעם ברחו כשהפגזים נחתו עליהם. עד שנגמרו הפגזים, ואז אני לקחתי ממישהו שנפצע שם רובה, והתחלתי לירות בהם דרך החור של בין האבנים. ויריתי ככה עד שקיבלתי כדור ביד, ביד ימין. ואז הכניסו אותי לחדר וחבשו לי את הראש שגם היה ובקומות אחרים שקיבלתי. היד הייתה מרוסקת. חבשו אותי, הכניסו אותי לחדר, אמרו לי תנוח קצת. אחרי זמן קצר, פתאום מודיעים נסיגה. הקימו אותי, היה לי סלינג כזה על היד. תפסתי את הטום, אני שמאלי, תפסתי את הטומסון ביד שמאל, את המקלע, תת מקלע, והתחלנו לסגת, הם כולם היו במצב טוב ככה שהם רצו מהר, ואני מאחור הלכתי אחריהם, ופתאום קיבלתי עוד כדור ביד הפגועה. והצעקתי להם, חבר'ה, נפלה לי היד ונשכבתי על הצד, התחלתי לזחול, ואז קיבלתי צרור ברגל. צרור ברגל, ונשארתי שם במקום שהייתי, לא יכולתי לזוז, והם התקדמו. האחרון שראה אותי היה חבר שלי טוב שהתגייסנו יחד, הוא כבר לא חי, אריה בורנשטיין זכרונו לברכה. הוא ראה אותי, הסתובב והמשיך לרוץ, כי הוא חשב שקיבלתי כדור בבטן ונפגעתי.
טוב, אני הייתי שם בשדה מיום שישי בשעה 4 עד מוצאי שבת, 24 שעות, שאז באו לחפש את ה... את הפצועים. הייתי, היה לי בכיס של ה... של האוברול, קיבלנו אוברולים כאלה של טייסים, כי היינו באימונים של, של הדיוויזיה המוטסת כביכול. ואז קיבלנו בגדים ונעליים מיוחדות כאלה. הוצאתי את הרימון כששכבתי שם, פתחתי קצת את המצרה וחיכיתי, אמרתי, אני שמעתי אותם, הם היו מאחורי גדר כזאת של סברס, שמעתי את הרחשים שלהם כל הזמן, את הלחישות, וחשבתי, אסור לי לזוז כי הם יגלו שיש פה עוד לוחם. בינתיים היו יריות מה, מהקומה השנייה של, ה, של המטה, ירו לכיוון הדרוזים והם ירו לשם, כמה שירו, ואני הייתי באמצע. אחר כך בלילה באו חבלנים, שמו חומר נפץ בבית הזה, וכששמעתי את הבום הרמתי את הראש ואני רואה כל הבית כמו פטריה עלה למעלה והתפרק לממש התמוטט, והמשכתי להיות שם בשדה בלילה. אחר כך בבוקר גם היה, השמש הייתה מאוד קופחת שם. טוב, מה אני אעלה אתכם הסיפורים. בבוקר אחר כך אני שומע קולות מתקרבים, מתרחקים, מתקרבים, מתרחקים, ואחר כך אני רואה כיתה מתקרבת, לא שמעתי אם מדברים עברית או ערבית, אז ככה ש... אחר כך פתאום אני שומע אותם מדברים עברית, זה היה מקס גיל והוא היה עם כיתה. הם באו, התקרבו, והוא ראה את הרימון ביד, הוא אומר, אל תיגשו אליו, יכול להיות שהוא ממולכד. אז אני אומר לו, לא מקס, קח את הרימון, נתתי לו את הרימון ביד, וזהו. ואז באו עם אלונקות, עם אלונקה, והביאו אותי לחדר החולים ברמת יוחנן. וזהו, ובזה נגמר הסיפור. תודה רבה. אז אלי פאט, שני דברים. א', אנחנו מבקשים סליחה שלא חיפשנו מספיק טוב ולא לקחנו אותך איתנו. ועוד תודה אחת שלא פתחת את הרימון כשהתקרבנו. טוב, זה היה סיפור מרתק מאוד. איך הוא הצטנע, איך אתה החזקת מעמד כל הזמן. טוב, סיפרת לנו את זה כבר, איך הוא... עשה הכל בכדי לא להתעלף, לא להירדם ולהחזיק מעמד. אמת. כן, רבותיי, אנחנו הגענו בבוקר, כל מה שמצאנו את אלי פאט חי וקיים, נגולה גם אבן מליבנו שלא השארנו מישהו בשדה, והנה הוא בריא ושלם איתנו היום להר.